משתולל, ואתה אומר זה עניין שני של המשטרה. מה, אסור לי להיות פה בשטח הזה? לא, אני אומר לך שהגשתי להגיש תלונה. שוטר שהיה פה אומר לי, שמע, תגיע להגיש תלונה. אני אומר לו, אין לי אמון במדינה, אין לי אמון במשטרת ישראל. אבל כשאני מגיע, פתאום חוזרים אותי על איזה אירוע שהיה לפני כמה זמן. באמת כאילו אין קשר בין הדברים. הם פה פולשים ועושים ונזקים והכל. הגויים האלה פה, כן, הגויים, אנחנו שני יהודים על גובה. לא ייתכן, תשמע, יום ראשון כשהיה פה נציג של המינהל, היה פה, לא זוכר את שמו, בחור עם משקפיים. אתה מבין, היה פה, לא היה פה גדרות, היה פה הכל. עכשיו כבר יש גם מצע, הוא פרש פה, הוריד איזה מסעית של קר. עמדת כל הרמה, עוד יום יומיים, הכל פה נסתם, אתם לא מבינים את זה, זה דברים של רגעים. הכל פה הסתם, אין לו שום צו, אף אחד פה לא... This is the water supply to Khaled's field. The settlers have come up here and ripped the pipe out of the wall. So the supply is now down. What fun.